פלאים וגילת שם כי גם זרזיר על הגבעה הוא רק בן אדם אלף פלאי חיים וגילת שם כי גם זרזיר על הגבעה הוא רק בן אדם בואו נספר ביום הזה סיפורי מעשיות על איש אחד מאוד שקט וגם ענף שטיפס על הגבעות הוא רצה רק לצייץ כמו ציפור בעננים לברוח מן העיר ומן האנשים להיות כמו הציפורים ולפילי פלאים הוא גילה שם כי גם זר זיר על ורעש ציפורים הקפיצו את האיש מעל כל הגבעות חזרה אל הכבישים ואהבה מאוד עזה חייך אל כל האנשים הרצים עצים קופצים ודוחפים בעיר ממש כמו ציפורי השיר ו...